נר תמיד. תקראי אם את יכולה, או שמישהו יקרא את כל השיר, ואז כמו בפעם שעברה, נלך שורה שורה. כולם רואים את המסך? אבל אין עליו כלום. אז עוד רגע בטח יהיה, אני מקווה. מילדותי אמרנו, נר תמיד? לא. תמיד. מילדותי נשאיר לסוף. זה. יש את הצילום גם. צילום. אצלי התמונות מכסות את הטקסט. אוקיי, אתם רואים? אני לא יודעת, זה לא כל כך ברור. רגע. רגע, לא, זה לא כזה ברור, אנחנו נקרא מפה. כן, פה אין לי את הניקוד, כי עוד לא ידעתי לעשות אותו. אז תוך כדי אנחנו ננקד גם. אוקיי. נר תמיד. נר תמיד. נכון. Zwischenthal und Zwischenberg haben Stern geflinkt in der Nacht rein. סליחה, אני לא רואה את הטקסט, כי התמונות מכסות לי את הטקסט. אז מה שאתה עושה, אתה מעביר את החץ מעל התמונות, ואז אתה יכול לגרור אותם לצד השמאלי של המסך. שמאל? לא הצלחת? אם לא הצלחת, אז אני רגע... דבר כזה. בינתיים אני אומר ליהודית, לא כתוב צווישנטל, אלא צווישנטול. יש קמץ. אוקיי. הנה שלום. וגפינקלט זה עם פי רפה או דגושה? פי רפה כמובן, כי זה פי. אז אני מההתחלה. Zwischenthal und Zwischenberg haben Stern gefinkelt in der Nacht rein. Wenn ich bin in ein Heisel gekommen zu gehen, wo es steht inmitten Mark wie ein vertrinkende Schwaß. Mit a Schwell a Niederike von a glattigen Stein und mit weiße verschischefte Wind. והגלטיקוס שטיין. Stein. Und mit weiße verschischefte Wind. Dort hat ein Nertomet gebrennt. Und ein Vogel, ein Gildener, hat die Flügel zerspreizt. Und eine Blume ist gewachsen in ein erdenem Tag mit einem sammetgrüner Kräun in der Breit. Breit? In der Breit, ברוחב. Nur in Erde ist trocken gewesen schon. Hab ich ein Krug genommen in die Hand und mit Wasser begossen die durstige Erde. Begossen. מה? בגוסן. אוקיי. זה גם במקור לא היה בניקוד. Und mit Wasser begossen dem durstige Stamm uns hat Lied dem Krug begleit. Ein Lied von Liebe und von Ewigkeit. Und dem gelben Mattenspiegel, wo es hat gewackelt sich mit meinem Kopf, wie ein Zeiger, was messt die Zeit, mit Weisers von Omet und Treuer, hab ich verhangen mit einem leibenden Kleid
und ich bin verblieben in die verhischefte Welt, wie der Nährturmid hat gebrennt und gebrennt. Efter noch ein Mensch, was kommt und vergeht, noch sicher für ein Lied von Liebe und Eberkeit. Ewigkeit, לא? Ewigkeit. כן. מעניין. מעניין מאוד. עכשיו, הכותרת, נר תומיד. כן. דבר ראשון, אנחנו צריכים להגדיר מה המשמעות הזאת של נר תומיד. מישהו יכול לעזור? נר זיכרון? לא, נר תמיד זה בבית הכנסת. כן. זה האור כאילו שדולק כל הזמן, זכר לבית המקדש. זהו. זאת אומרת, השם של השיר, יש לו אסוציאציות מעל ומעבר לאקטואליות של השיר. ושלי הזכיר את הזכר לבית המקדש, את הנר שדולק, למה תומית? כי הוא אף פעם לא כבה כדי להזכיר משהו שזה קיים תמיד. נתחיל שורה ראשונה. Zwischen Toll und zwischen Berg, תרגום. בין העמק ובין ההרים, פה אני חייב לדייק יותר. ברגע שאת משתמשת בהי הידיעה, זה היה נכון אילו היה כתוב zwischen dem Toll und die Berg, אבל אין בשורה שקראת שום הי יידוע. ולכן, אם אין, אז zwischen בין עמק לבין הרים. העמק לא מיודע, לא יודעים איזה, בין עמק ובין הרים. הלאה, שורה שנייה. ברג זה רבים? סליחה? כן. כן, הר ביחיד זה ברג, רבים ברג. הרבה פעמים הרבים נבנה על ידי שינוי אות אחת. בורד, זקן, הרבה, ברד. שורה שנייה. Haben Stern gefinkelt in der Nacht rein. תרגום. כוכבים נצנצו בתוך הלילה. אל תוך הלילה. אוקיי. מה זה גפינקלט? פינקל זה הניצנוץ. מנצנצים, כאילו. זה בעבר. זה הניצנוץ של האור, כן? אנחנו כשקראנו את השיר של סוצקבר, und deine weiße Stern, נכון. זה פינקלט זייר, זה סטונקלט זייר פינקלט. היה שורה. שורה הבאה. Wenn ich bin in a Heisel gekommen zu gehen. כן. כשהגעתי לבית קטן, אבל הניסוח פה נותן הרבה יותר מזה. Wenn ich bin in a Heisel gekommen zu gehen. מה את מציעה? זה לא רק כשהגעתי אל בית קטן. בהליכה. בהליכה. צוגיין זאת אומרת בעיפות. היא לא הגיעה לבית הקטן, לא באוטו ולא בסוס, אלא צוגיין. הביטוי צוגיין, כמו שאמרתם, בהליכה, בעיפות. שורה הבאה. זה הייזל, כן? כמו שיהודית קרא, לא הייזל. לא, זה הייזל. הייזל, הויז, בית, הקטנה, הייזל, בית קטן.
זה יכול להיות גם במשמעות בקתה? איזה משמעות? בקתה. Shoshi, because I'm in the middle of a Zoom. זה יכול להיות, כן. זה יכול להיות, אבל מכיוון שהקונטקסט הוא לא כפרי, כנראה, בינתיים לא, אז אנחנו מתרגמים בית קטן. אפשר גם להגיד בקתה עם הקונטקסט של הנוף וכו', אבל כאן אין לנו. פשוט הבית קטן נותן יותר מדי עברות בתרגום של השורה הזאת. כן, בתרגום ודאי. אבל את גם יכולה להיות צודקת שאפשר להגיד בקתה, את יודעת למה? כי השיר התחיל zwischen טול וברג. זאת אומרת, הסביבה היא כפרית, הטבע. אז בטבע לא בונים בתים. כן. כן. אוקיי, אז זה יכול להיות בקתה, ואם זה עוזר לך לתרגום, כן. אני מניח שזה לגיטימי מבחינת, נקרא לזה, תורת התרגום. שורה הבאה. טוב, אני חוזרת. Wenn ich bin in a Heisel gekommen zu gehen, wo steht inmitten Mark, wie a vertrinkende Schwaß. רגע, קודם צריך לקרוא נכון. wo steht inmitten Mark, wie a vertrinkende Schwaß. לא. vertrinkende שוום, כנראה. שוווס. רגע. vertrinkende, מיובש. vertrinkende, כן. שוום, נכון? אין לזה ניקוד, אז אני לא יודעת. שוווס, אני כן. אסתכל רגע במקור, אם זה סמך או מם סופית. אתם רואים? זה שוום, זה לא סם. שוווס. אוקיי, עכשיו, תראו. תתרגמי את השורה ואז נחשוב עוד פעם על עניין הבקתה. תרגום השורה שקראת עכשיו. הבית הקטן שעומד באמצע השוק, כמו צימוק מיובש? לא צימוק, שוום זה שוומן, מה שהולכים ללקט ביער. זה שווום. פטריה, כן. כפטריה מיובשת, כן? כפטריה מיובשת. עכשיו, ההייזל ושטייטי מיטמרק, בקתה שעומדת באמצע השוק, זה קצת אנכרוניזם אולי. בגלל השורה הזאת, אולי כדאי למען הדיוק להגיד בית קטן. שורה הבאה. מתאשבל, הנידריקה, פון אגלטיקן שטיין. בשורה הזאת, כשתתרגמי, תראה שצריך להגיד בית קטן. תתרגמי את השורה. עם שביל? לא. לא, סליחה, מפתן. עם מפתן נמוך מאבן חלקה. רגע, לא. השביל הגלטיקן, מה זה גלטיקן? לא. מתאשבל הנידריקה. מתאשבל הנידריקה. אני שמעתי גלטיקן, סליחה. אז עם מפתן נמוך, כן? אדם, יש שם נידרריקה? זה ככה צריך להיות או שזה טעות? זה טעות בהקלדה. נידריקן. נידריקה. נון י' ד' עין ר' י' ק' נון. אני לא הולך לתקן, אבל את הסביר, כי אני מנקד תוך כדי. אז עם מפתן נמוך, מאבן חלקה. ביידיש איך כתוב? זה שטיין או שטיין? גלטיקן. שטיין. אבל איך כתוב אחרי נידריקן? פון אגלטיקן שטיין. נידריקה, בעין נגמר. פון אגלטיקן שטיין.
מפתן נמוך, עשוי, פון, עשוי, באבן גלטיקן, חלקה. חלקה, מבריקה. אבן חלקה. עכשיו, דיקטה שהמפתן שלה מאבן, זה כנראה צריך לתרגם הייזל בית קטן. השורה הבאה. ונמתווייסה פרחישופטה ונט. לא כתוב פרחישופטה, אלא פרקישפטה. פרקישפטה, אוקיי. תרגום. עם קירות לבנים מחושפים. נכון. שורה הבאה. רגע. דרך אגב, יאיר, פה ונט זה רבים, יחיד זה ונט, קיר אחד, הרבה ונט. האלף הופך לאלף. שורה הבאה. דורט הוט הנר תומית גברנט. תרגום. שם דלק נר תמיד. נכון. הלאה. ונפויגל אדרנר הוט דפליגל שפרייט. זה שפרייט. תקראי עוד פעם את השורה, כי יש מילה שלא ברורה לי. ונפויגל ונפויגל אגילדנר. כן. אגילדנר הוט דפויגל צ'שפרייט. דיפליגל. זה שפרייט. ונפויגל אגילדרנר הוט דפליגל. אגילדנר הוט דפויגל. כתוב גילדנר או... רגע. כתוב גילדנר או גילדרנר? גילדנר. אוקיי. הפויגלה גילדנר הוט דפליגל צ'שפרייט. תרגום. כן. וציפור, ציפור זהובה, הציפור פרסה כנף. כנפיים. כן. די פליגל. המילה די פה זה ידוע לרבים. אז ציפור זהב או מוזהב פרס כנפיים. שורה הבאה. Und a Blum ist gewachsen in an Erden צמח בכלי של חרס. רגע, לא שמענו את כל השורה. תקראי אותה ביידיש עוד פעם עד הסוף. הבלום ist gewachsen in an erdenem Tab. ארדנם מה? טאפ, איזה אותיות? אס א' פ'. טופ. צריך להיות קמץ ת' in an erdenem top. Una Blum ist gewachsen in an erdenem top. תרגום. פרח צמח. רגע. ופרח, ופרח צמח. צמח בסיר של חרס. לא יודע אם המילה סיר פה נכונה. גרה אולי? לא, קרה לא. אני כתבתי כלי של... יכול להיות משהו כמו הציץ? לא, אבל הטופ זה נכון שזה סיר, אבל סיר עשוי חרס. חרס, כן, אבל טופ לעברית צריך להיות עוד מילה. קדרה. איך? קדרה. יכול להיות. בקדרה של חרס. שורה הבאה. מתעסמת גרינר קרוין אינדרברייט. אינדרברייט. אינדרברייט, ווש.
עם כתיפה, עם כתר כתיפה ירוק, in the bright אני לא כל כך יודעת מה לעשות עם זה. in der Breit לרוחב. ברית זה רחב. in der Breit לרוחב. מתאסמת גרינר קרוין in the bright. in der Breit. הכתר הוא לרוחב של הפרח. כן? לא לגובה הכתר, אלא לרוחב. פרח עטור, כתר לרוחב. שורה הבאה. nor in Erd, סליחה, nor ihr Erd ist trocken gewesen schon. תרגום. אבל האדמה שלה כבר יבשה. כן, שורה הבאה. Hab ich a Krug genommen in die Hand. תרגום. לקחתי כד בידיים. שורה הבאה. und mit Wasser begossen die Durchstücke. und mit Wasser השקעתי את ה... רגע, לא, אני רוצה לשמוע את כל השורה. und mit Wasser begossen die Durchstücke Erde. תרגום. האדמה הצמאה. ועם מים, כן. und mit Wasser וממים, מים בגוסן זה השקעתי או שפכתי? השקעתי, כן. דורשטיקה ארד. את האדמה הצמאה. כן, השקעתי את האדמה הצמאה. שורה הבאה. und mit Wasser begossen dem Durchsticken Stamm. תרגום. ועם מים השקעתי את שורש עוד גזע, רגע. גזע. בלבול. הגזע. את הגזע היבש. הצמא. הצמא. שורה הבאה. uns hat Lied dem Krug begleit. כתוב, רגע, כתוב ליב או ליבה? ליד, למד י"ד, שיר. uns hat a Lied dem Krug begleit. בגלית. תרגום. קשה עם התרגום של השורה הזאת, בגלל הסדר של המילים. רגע, מהו הפועל לפי דעתך? בגלית? זה חצי פועל. מה הפועל השלם? עוד בגלית. עוד בגלית. מה זה עוד בגלית? התעורר. לא, ללוות. ללוות. מה ללוות? בגלייטן ללוות. עכשיו, מה ליווה את מה? השיר ליווה את הכד. כן, אבל כתוב uns ליד. לא כתוב דוס ליד. uns ליד. ושיר ליווה את הכד. שורה הבאה. הליד von Liebe und von Eibigkeit. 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 חסר פה יוד? כן, חסר שם יוד. שיר של אהבה ונצח. נכון, נצח.
מה זה אביקייט? נצח. נצח, forever. האיביקום, כן. eternity. עלית פון ליבה ופון ewigkeit. תרגום? שיר של אהבה ונצחיות. כן. זהו? זה סוף השיר? לא, לא. Und dem gelben Mattenspiegel והמראה... רגע. זה כל השורה? כן. אז תקראי שתי שורות, כי זה באמצע משפט. Und dem Gel Mattenspiegel, השורה הבאה. dem Gel, wo es hat gewackelt sich mein Kopf. לא כתוב גווקלט, אלא גווקלט. פתח. Und dem gelben Mattenspiegel, wo es hat gewackelt sich mein Kopf. רק רגע, השאלה שלי, האם כתוב un dem Gel Mattenspiegel, או כתוב in dem Gel Mattenspiegel? כתוב on. זה כנראה, נדמה לי טעות הדפסה. צריך להיות לפי לא, זה מתחבר להמשך. זה מתחבר להמשך טוב. והמראה הצהובה הדהויה, שבה... רגע, זה לא כל כך פשוט, מפני שלא כתוב כתוב דם גל, נכון? כן. הדם פה, תנסי לתרגם את השורה השנייה קודם, תקראי אותה עוד פעם. Was hat gewackelt sich mein Kopf? לא כתוב ווס, וו. וו סהות. וו מילה אחת, סמך אפוסטרופי הות. לא, בסדר. אני חושב שהשורה השנייה מיישרת מה שאני אומר, שצריך להיות אינדם. זה טעות הדפסה. כן? כי אם זה היה והראי, בשורה הראשונה היה צריך להיות un der Spiegel, ולא dem. צריך להיות in dem, בתוך הראי, דמטנגל, בתוך הראי הצהוב, בצבע מת, זאת אומרת, הלא מבריק. בתוך הראי. מה? מת זה לא דהוי. מת זה, הכוונה היא לא מבריק. כמו כשמדפיסים ספר... רגע, דהוי? אמרת דהוי? כאשר מדפיסים... אוקיי, אני מקבלת לו. רק רגע. כאשר מדפיסים ספר, שואל המדפיס, אתה רוצה כריכה מבריקה או מת? מת לא מתכוון לדהוי, מת אומר לא מבריק. ולכן נדמה לי שצריך להיות in dem gel mat, או in dem mat gel spiegel, בתוך הראי הצהוב הלא מבריק, שורה שנייה. Wo es hat gewackelt sich mein Kopf. תרגום. שבו מתנדנד הראש שלי. כן, שבו, איך אמרתי, התנדנד. במקום שבו. כן, שבו התנדנד ראשי, שורה הבאה. wie a Zeiger. wie a Zeiger. Was misst die Zeit. תרגום. כמו שעון שמודד את הזמן. זאת אומרת שהראש בתוך הראי הולך ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה. כן? שורה הבאה. mit Weisers
von Umet und Treuer, תרגום, מחוגים כן, מצער ויגון, לא מחוגים של צער ויגון. תשובה הבאה, הו בכפר הנגן, לייבנטן קלייד. עכשיו אני חוזר בי, רגע, אני חוזר בי, לא הייתה טעות הדפסה, ובאמת כתוב און דם גל מת גל שפיגל. למה? כי רק עכשיו, הו בכפר הנגן, מתברר שאון דם ואת הראי, הלא מבריק, והצהוב, הו בכפר הנגן. תרגום, אני תליתי, לא, אני לא מתחבר לא. למשפט הזה. לא תליתי, אלא הו בכפר הנגן, אני כיסיתי. למה כיסיתי? נראה לפי המשך, לייבנטן קלייד, לייבן זה כותנה, זה מה שקוראים לינן, אבל זה לא. גם הבד של תכריכים. לא, לייבן זה בד. לייבן קלייד. אני כיסיתי, פהנגן, כיסיתי על ידי שתליתי על השעון, לייבן קלייד, זאת אומרת, בגד של בד, זאת אומרת, כיסה אותו. עכשיו, אנחנו יודעים שכשיש מת בבית, או שהופכים את הראי אל הקיר, או שאולי מכסים אותו. אני לא אומר שפה הכוונה, אבל אני מזכיר את העניין. השורה הבאה, לייבנטן זה גם עשוי השם בד. של הבד שממנו עושים תכריכים, לא? לא, אני לא חושב. מתכריכים יש שם אחר לבד. יש שם אחר. לייבן זה בד, זה הכל. כן. אני ממשיכה. unkbin verblieben in a vergischefte Wend. unkbin verblieben in vergischefte Wend. את אמרת, אז תקראי את השורה. אני טעיתי. מה כתוב? unkbin verblieben in die vergischefte Wend. תרגום. נשארתי בתוך או בין הקירות המחושפים. נכון. wie der Nertumed hat gebrennt und לא, gebrennt. רגע, לא כתוב וי. וו. לא. או לא? לא, כתוב וי. אוקיי. wie der Nertumed hat gebrennt und gebrennt. אולי זה וו, יש שם משהו... טעות יש שם משהו הדפסה. מחוק. יש שם זה משהו וו. מחוק, זה וו. wo der Nertumed hat gebrennt und gebrennt. תרגום. לא. ששם... איפה שם לא נר קצת. התמיד דלק ודלק. איפה שנר התמיד דלק ודלק. עוד שורה? אפשר noch ein Mensch, was kommt und vergeht, אולי אחרי, זה במשמעות של זיכרון, אולי אחרי אדם שבא והולך. ולכן כאשר היא אמרה שהיא כיסתה פרהנגן, כן, את הראי, ואני אמרתי שקשור למת, זה בהחלט מסתדר,
שורה הבאה. זיכר פרניד בטוח יותר. לא שמעתי בבירור את השורה ביידיש. תגידי אותה עוד פעם. נוח זיכר פרנליד. כתוב נוח זיכר פרנליד? כן. כן. נור, סליחה. נור זיכר פרנליד. זיכר פרנליד. יש עוד שורה? פרנליד פון ליבה און אייביקייט. איך היית מתרגמת נור זיכר פרנליד? ואולי בעבור, זה מה שאני כתבתי, ואולי בעבור אלה השירים, צלילי רגע. אהבה הם נצפים. קודם כל, אין שם שירים ברבים. כתוב פרנליד, כן. זה קונטרקציה של פרדמליד, עבור השיר. עכשיו, נור זיכר, אלא בטוח עבור השיר, שורה הבאה. פרנליד פון ליבה און אייביקייט. עבור השיר של אהבה ונצח. טוב, תראו, זה שיר שבהחלט הוא שלימות בתוך עצמו, אבל שיר לא קל. האם יש מישהו רוצה לנסות להגיד מה זה השיר הזה? לפני יהודית. אין לכם השערה? יהודית, מה את אומרת? בפעם הקודמת... אני אומרת... כן. את אומרת? יהודית, לא שומעים אותך. מישהו שומע את יהודית? לא. לא. המיקרופון פתוח? יכול להיות שנתקע לה האינטרנט. אדם. לא, אני פה. שומעים אותי? כן, עכשיו כן. שומעים אותך, כן. ההשערה שלך... אני יודעת שהשיר הזה נכתב הרבה שנים לפני 38, בעקבות אחת הטראומות הגדולות שבשנת 1932 אמא שלה נפטרה, אחרי שהיא הייתה חולה 6 שנים בסרטן השד, וטופלה בוורשה. ואיך את יודעת את כל זה בקשר לשיר? משוררת, משום שהשיר הזה נחשב במשפחה כשיר הזיכרון לסבתא. והוא נכתב, היא גם כותבת עליו באחד המכתבים, שהיא כתבה שיר לזכרה. אוקיי, אז עכשיו הכל נעשה ברור יותר. מכיוון שבשיר ראינו, יש פרח שצומח, אבל בקרקע שהתייבש. יש לנו ראי שמכסים אותו כשמת. יש עניין של נר תמיד לזיכרון. אמנם שלי צדק שהוא דיבר על בית המקדש, אבל גם נר זיכרון במובן יותר מצומצם, ויש עניין של נצח ושיר שמלווה
את התחושות האלה של אדם בא ואדם הולך. יש שורה מיוחדת שאומרת את זה, בעזרת אחד המכתבים שיהודית מזכירה, הרקע של השיר מתברר, ואז קל לנו הרבה יותר להבין אותו. אילו לא ידענו מה הרקע של השיר, היה מאוד קשה, יכולנו לנחש פה ושם, ולכן אני טוען, ואני הוכחתי את זה כנראה במאמרים שכתבתי על משוררים בשיריהם בעזרת מכתבים שלהם באותה תקופה, שמאוד חשוב אצל משוררים שנוכל לאסוף ולפרסם גם את המכתבים שלהם, מכיוון ששיר תמיד יש לו איזה רקע של מציאות, שלא תמיד ידוע למי שקורא את השיר. נכון שבשנות ה-30 בארצות הברית הייתה מגמה להגיד ששיר צריך לנתח כאילו זה דבר מנותק מהביוגרפיה של הכותב, אבל כבר חזרו מזה מזמן. גם אלה שטענו ככה, אפילו היכו על חטא קצת. ודאי בעם היהודי. אולי אצל עמים שיושבים על אדמתם במשך דורות, אפשר ככה לדבר. אבל אצל יהודים, השירה תמיד, באופן סטטיסטי נגיד, קשורה להיסטוריה, גם של העם וגם של המשוררים, ההיסטוריה הפרטית. יהודית, הבאת עוד שיר, את אומרת? יש לי רק איזו הצעה. יהודית? כן. יש לי הצעה לגבי המראה הלא מבריקה. אני חושבת שמראה שאיבדה את הברק שלה, נקראת מראה כהה, בקוף. אוקיי. כמו לא חד, גם לא מבריק. זה כהה. כן. אוקיי, תודה. כן. השיר האחרון שאני אביא של הדודה, הוא שיר מאוד חמוד, אווירה לגמרי אחרת. הוא מבוסס על זיכרונות הרעב של מלחמת העולם הראשונה כשהיא הייתה ילדה, ומתחבר עם תחושות הרעב והדלות שבהם היא חיה בתור סטודנטית. גם על השיר הזה היא מתכתבת עם אבא שלה, והם שניהם מעלים זיכרונות מהתקופה כך קשה במלחמת העולם הראשונה. אני מאוד אוהבת את השיר הזה, ויש לו גם לחן מאוד מאוד חביב, שחברתי אינגה מנדוס בגרמניה הלחינה אותו. אז ככה, השיר מיין קינדרהייט. קינדהייט, סליחה. כן. Kleine, weiße, Widersteh, rundige Sternlach und von Zucker süßer noch, Sacharin kalach zum Teil. Teirer... לא צום תאי, אלא צום תי. התי שאנחנו שותים. Teirer noch wie ein Kaiserskreuz und wie ein Honigkleckerbräun, abgemasten Eufenleut, trunkene Stücklich Bräut. כל המחמאות האלה לכמה פירורים של לחם יבש. In a Winkele Spielech der Scheiner Misch und a Felder Wisch
und euch a Puppe von Schmaltkele und wie a Glockenklang hilchen mir jetzt bang der Mames Wörter wie die Lieder Molegeires willst schon essen wieder? Molegeires Balegera. מלגרס. קליינע, אני קוראת בהתחלה את הבית הראשון. קליינע וייסה וידר שני שלג. שלג שני או שניים? יחיאל? רגע, לא הבנתי. גמרת לקרוא את השיר? כן, כן. כמה בתים יש לו? יש לו 4 בתים קצרים. אוקיי, אז שורה ראשונה, עוד פעם. אני אקרא את כל הבית הראשון כי הוא מאוד קצר, ואז את השורה. קליינע וייס וידר שני אומרים או שני? רונדיקה ושטח und von Zucker süßer noch סכרין zum Tee. לבנים או השד. רגע. השורה, את קוראת עכשיו את השורה הראשונה. ראשונה, קליינע וייסה וידר שני. קודם כל, לא קליינע, את לא מברשה, קליינע וייסה וידר שני. אנחנו רואים שיש פה מקצב. תרגום, קליינע וייסה וידר שני. תרגום. קטנים, לבנים או השלג. שורה שנייה. כן. רונדיקה ושטרנדלך. עגולים כמו כוכבים, ברבים. כמו כוכבים. und von Zucker süßer noch. ויותר מתוקים מסוכר, כן. אפילו, סחרין קלח צומתי. צומתי. קוביות סוכר לתה. כן. עכשיו, אפרים איננו, אבל ברוסיה, איך היו שותים תה עם סוכר? לא היו שמים את הקוביות בתוך התה, אלא מחזיקים את התה, את הסוכר ביד, מוצצים ושותים. זה מה שקראו ברוסית פריקוסקי. יש כאן איזה חמי היה מחזיק את זה בין השיניים. בדיוק. זאת אומרת, יש כאן איזה רמז לאיזה נוהג, כן? אם כי היא לא אומרת את זה, כן? אבל השתייה של התה, כשאתה במקביל, או באותו זמן, מוצץ את הקוביות של סוכר. הבית הבא, שורה... אני רוצה אבל להגיד משהו. זה לא סוכר שהם משתמשים בתה, אלא סחרין. כתוב כאן שיותר מתוק מסוכר אפשר לחזור לבית? Und von Zucker süßer noch, סחרין כלך צומתי. בדיוק מה שתיארת קודם, האווירה של המחסור יהודית. אין סוכר, יש סחרין. כן. זה במקום. כן. זה במקום. אז הבמקום... את אומרת סחרין זה מסמת הבית הראשון. סחרין, כן. הבנתי. כן. אז הבמקום הזה, הסחרין כלך האלה, מחכות מה שאין. יפה. אז הלבנים הזה וזה, זה הסכרין כלך, אוקיי. כן. טיירר נוחבי הקייזר קרוין, יקרים כמו כתר של הקיסר. רגע, כתוב שם המילה נוח. יותר מ. הלאה. ונביא ההוניק לקח ברוין.
וחומים יותר מעוגת פנלויט, מדודים רגע, במשקל. יהוניק לקר ברוין. איך את מתרגמת? חומים יותר או צרובים יותר. לא יותר, אין פה יותר. מה זה הוניק לקר? עוגת דבש? עוגת דבש. כן. מה זה ברוין? זה מה שלא ידעתי כנראה. ברוין זה חום. אז ויה הוניק לקר ברוין, וחום כמו עוגת דבש, שורה הבאה. אופגמוסטן אויפנלויט, כן. מדודים. אויפנלויט היה לי קשה עם זה. כן. לויט, נדמה לי שזה מידת כובד. יש למישהו המילון של ארכבי או ויינרייך? יש לי שאלה. כן. אני מחפש אופגמאסטן או אופגמוסטן. אופגמוסטן בקמץ. מדות, מסטן, לנדות. אופגמוסטן, מדות. אויפל לויט. יש למישהו מילון? כן, יחיל, ויינרייך אומר שלויט זה חצי אונס. זהו. זה מידת משקל, כמה זה, אם אתה מתרגם את זה אלינו? 14 גרם. כמה גרם? 14. אוקיי. הלאה, שורה הבאה. הרבה פחות, אבל לא משנה. טרונקנה סטיקלך ברויט. לא כתוב טרונקנה. טרונקנה סטיקלך ברויט. עברנו מהסחרינקלך הלבנות, עברנו לדבר על הלחם, על פירורי, על חתיכות הלחם. הם אלה שנראים כמו עוגות דבש חומות, דרוקנה שטיקלך ברויט. תרגום? חתיכות לחם יבשות. נכון. שורה הבאה. בית הבא. כן. אין הווינקלה שפילכלך. תרגום. בפינת צעצועים. כן. דר שיינר מיש. לא כתוב שיינר. דר שיינר. שיינר מיש. מה זה מיש? מם יוצ'ין? כן, מישמש, תערובת. אוקיי. איך את מתרגמת דר שיינר מיש? אני בתרגום כתבתי בליל של צורות. למה אין פה המילה צורות? דר שיינר מיש. מיש. הערבוביה היפה, מדברים מה רואים בפינה, איפה שיש כנראה צעצועים של ילדים. דר מיש, אולי הערבוביה היפה, אין פה מילה של צורות. הערבוביה היפה, שורה הבאה. פונה פלדרוויש. פונה פלדרוויש? כן. תרגום? אני מתביישת לומר, אבל שכחתי מה זה פלדרוויש, זה... שמישהו יעזור לי בבקשה. כן, פלדרוויש, אז קודם כל הערבוביה היפה, פון של איזה ערבוביה של מה? הפלדרוויש. פלדרוויש, אם אני זוכר בילדותי, לא יודע אם בארץ היה, זה, איך קראו לזה בעברית? כדי להוריד את האבק. כן, אני רואה את זה במילון. אוסף של נוצות
feather duster. נכון. בספרדית קראנו לזה פלומרו. כן? בעברית אני לא זוכר, יש איזה שם. זה מקל עם נוצות שורות. מאבק. מאבק. מאבק, עם בית דגושה. אוקיי. עכשיו, דרשי נרמיש, יכול להיות שהמאבק היו עושים אותו לא בצורה תעשייתית שאפשר לקנות, והיו אוספים כמה עלים, כמה סמרטוטים, לא יודע, ועושים מזה מאבק כדי להעביר על משטחים להוריד את האבק. אני חושבת שפה זה ערימה של פשוט כלי בית וצעצועים, והילדים משחקים בהכל. לא, מכיוון שאני אומר לא. בואו נראה אם הגרסה שלי תקפה. כתוב, השיינר מיש פונף לדרוש. שתי השורות. Und euch Puppe von Schmatkelech. טוב, זה בהמשך. אבל אני טוען שהמיש מתקשר לשורה הבאה. יש בשירים שעושים מה שקוראים בצרפתית אנז'מבמן. זאת אומרת, שורה אחת לא מספיקה כדי להגיד את הרעיון, וצריכים שתי שורות. וזה המקרה כאן. השיינר מיש פונף לדרוש. הפון הזה לא יכול להיות מנותק מהמיש, אחרת אין לשורה פון שום משמעות. אוקיי. השורה הבאה. אונאויך הפופה שמוטקה. אונאויך הפופה פון? מה? שמטקלך. תרגום. סמרטוטים. בובה מסמרטוטים. שמטקלך. כן. יכול להיות בובה מסמרטוטים? יהודית עכשיו מנסה לתרגם. וגם בובה של סמרטוטים, זה סוף הבית? אילו היית מתרגמת של סמרטוטים, לא היית מדייקת, מפני שכדי שיהיה כתוב בובה של סמרטוטים, צריך להיות פון שמטס, אבל לא כתוב שמטס, כתוב שמטקלך. מה זה שמטקלך? סמרטוטים, לא? שמטס זה סמרטוטים. זה דימינוטיב, זה סמרטוטים קטנים. סליחה, איך אמרתם? אני אמרתי שזה דימינוטיב לסמרטוטים קטנים. אז איך היית מתרגמת? אי אפשר לתרגם סמרטוטים. אולי... השמטקלה זה או קרעי סמרטוטים, או חתיכות סמרטוטים, כן? פיסות. בובה מקרעי סמרטוטים. שורה הבאה. Und wie a Glockenklang, וכמו צלצול פעמון, כן. הילכן מיר איצט בנג. רגע, המילה הראשונה לא הבנתי. הילכן, ה' י' למד כ' נ'. ה' י' למד כ' נ'. הילכן, כן, מה עוד? הילכן. הילכן מיר איצט בנג. תרגום. מהדהדים זה בסדר. מהדהדים? כן. מהדהדים בעצב עכשיו. אבל חסר משהו. הילכן מיר. הולכים איתי, כאילו מהדהדים אצלי. מהדהדים לי.
או מהדהדים אליי, כן? מהדהדים לי איצטבן. עכשיו, בצער, כן? Der Mames Werther wie die Lieder, מילותיה של אמי, של האמא, כמו שיר, כתוב וי די לידר, wie die Lieder, שירים. כמו השירים, כן? Molle Geires, Swilt schon essen wieder, כן. מעלי גרה, המילים של האמא. כן. מעלת היה גרה, נראה מולה גיירס, היא פונה למצוא לבת, מה לעשות עם זה להעלות בעברית. גרה. מעלה היא פונה לבת, כן? עכשיו, מעלה מי מעלה גרה? מי מעלה גרה? לא, מעלה גיירס פרות, כבשים. ברבים. מעלה גרס. אוקיי. כנראה שהיו אני יותר... אגיד כמה מילים על המגיירס. כן? היה לי... זה שיר שהוא מלא אהבה. המלגרס האלה נשמע לנו, לי, משהו לא כל כך חיובי. אבל כל הסיטואציה הזאת, אני חושבת שצריך היה להעמיד אותה באור של הומור, שהאמא קוראת לילדים שלה, מעלי גרה, אתם כבר שוב רעבים? כן. ולכן השורה שבחרתי לסיים את השיר בתרגום היא כזאת. מילותיה של אמא נשמעות כמו שירה, גרגרנים קטנים, שוב אתם מוצאים ארוחה. כן, עכשיו, כמו שיאיר אמר, המלגיירה זה לא בן אדם, אלא פרות שאוכלות ואחר כך מסוגלות להעלות את מה שהם אכלו בחזרה. אז הכוונה היא כאן, לא גרגרנים, טוב, גרגרנים את יכולה לתרגם, אבל הכוונה היא מעלי גרה, עם קצת הצד החייתי של הילדים, שכל הזמן רוצים לאכול. יהודית, הייתי משאירה מעלי גרה קטנים. נכון. במקום גרגרנים. זה גם שומר על המקור וגם... בדיוק. נשמע בסדר. כי גרגרנים מסיט את תשומת הלב מהפנייה לילדים כבעלי חיים. כן. טוב. איך הייתה השורה מלגיירס? יהודית עוד פעם? היה לי מאוד קשה עם המלגיירס. כן. איך הייתה השורה ביידיש? מה? תחזרי על השורה ביידיש. מלגיירס? Willst schon essen wieder? כן. אתם רוצים לאכול שוב. שורה הבאה. זהו, זה השיר. זה השיר. אני הייתי אומרת, יהודית, מילותיה של אמא, כמו בשירים, מעלי גרה קטנים, שוב אתם רעבים? ואז זה גם כן. שומר על החרוז. כי המילים הם גם שירים. כן? יפה. טוב. כמה זמן, מה השעה עכשיו? יחיאל, קודם כל רציתי להגיד לך משהו. השם של המנהל בתיכון בקריית חיים זה אליעזר קגן. נכון, אליעזר קגן. כן, בעלי בינתיים חזר הביתה, אז שאלתי אותו. בדיוק, שאשתו לימדה באוניברסיטת חיפה ספרות, והבת של אליעזר קגן הייתה תלמידה שלי כשלימדתי שם יידיש. והיו לי אז כיתות של 35 תלמידים, והיום כשמורים מתלוננים על כמות הילדים בכיתה, אני מבין יפה מאוד כמה שזה היה קשה עוד ללמד יידיש ל-35 צברים.
כן? אבל הסתדרתי, האמת שהסתדרתי. אוקיי. יהודית, השירים מקסימים, ממש. כן, השירים מאוד יפים, ואני אמרתי בפעם שעברה ליהודית, שחייבים לאסוף את המכתבים ואת כל השירים, ולהוציא את זה בספר. ובשביל זה צריך מישהו שיעשה לזה עריכה, ואין לנו שפע כזה של אנשים שמסוגלים גם לפענח וגם בכתיב מודרני ביידיש, וגם קצת לנתח את השירים, וגם לפרסם את המכתבים בצורה מוקפדת. אבל יהודית אמרה שהם, היא ואחותה אוספים את החומר, ויש להם החומר. עכשיו צריך לחפש תלמיד MA או דוקטורנט, שיכול יפה מאוד לעשות עבודה. מה היה השם הפרטי, יהודית, של ניימן? יהודית? יהודית, את שומעת? של העיתונאי? לא. של מי? של המשוררת? כן. המשוררת? הינדה. לפעמים היא חתמה הלנה, או הלה. אוקיי. השם הרשמי שלה היה לאה גינדה. לאה גינדה לאה הינדה ניימן, כן. זהו, אז... ושם נוסף היה גרין. ניימן גרין. אחרי שהתחתנה? כן, היא התחתנה 38. כן. רגע, וניימן העיתונאי, איך הוא היה מקורב אליה? הוא היה דוד של אח של סבא, אח של אבא. אח של... לא, של הינדה, מה הוא היה? דוד? דוד, כן. מה שמעניין במכתבים זה שבמחצית מ-1928 עד 36, אמא שלי הייתה גרה בלודג' והינדה הייתה גרה בווארה, והייתה מערכת המשפחה. וכשהינדה הייתה באה לבקר בלודג', היא הייתה מביאה את המכתבים שאבא שלה כתב לה מלודג' וסיפר על כל המשפחה. אז יש מכתבים ממשך של כ4 שנים, שהם מכתב ותשובה, שזה מאוד נדיר. מישהו פענח אותם? אנחנו רק תרגמנו אותם. בלי לפענח. צריך גם לפענח ולפרסם את המקור. מה? צריך לפרסם גם את המקור. כן. טוב. מה השעה עכשיו? 7:10. 7:10. אוקיי. אנחנו קבענו עם חיה ביום שני הבא, נכון, חיה? אני חושבת, כן. לא, אמרתם ב-31, זה יום שני באמת? יום שני. יום שני, כן. יום שני הקרוב. כן. עכשיו, את כבר יודעת מה תביאי, מה תציגי? כן, אבל בהרבה פחות פרטים מאשר הוצגו היום. לא משנה, כל אחד, מהו הטקסט שתרצי להביא? אני מבקשת להביא כמה שירים של פפיירניקוב. נכון, אמרת לי. עכשיו, את תוכלי מראש לשלוח לאדם את הטקסט. שלחת. יפה. בסדר גמור. אז... אני הפסקתי לראות אתכם פתאום. לא הבנתי. מה? אני יצאתי החוצה, אני לא רואה אתכם פתאום. אנחנו רואים אותך. יכול להיות שאתה לא בתוכנה עכשיו של הזום, שהיא לא פתוחה לך? אבל רואים אותך. אולי כתוב זום, זה מה שכתוב. רואים אותך ברור מאוד. ואני לא רואה כלום. גם לא את עצמי. רגע. יחיאל, אם יש קצת זמן ועם
הקהל מסכים, אני מוכנה, אני אשמח לעוד קצת פירושים במכתבים שלי. קדימה. בסדר? אתם מוכנים, רבותיי? רגע, אז שאני אפסיק את ההקלטה? אדם, אתה יכול לתת לי את ה... כן. אין לך הרשאה, סליחה. Allow record now, just a moment. אוקיי. שכחתי לבקש שתזכור להקליט. כן, כן, הכל היה מוקלט, ואני מפסיק עכשיו את ההקלטה בשביל המכתבים. אוקיי. אוקיי, אז אני...